אלישע בשליצקי, שקוראו לו הרב אלישע, כמה מילים, כולם הכירו, כמה אנשים הכירו אותו, אבל היו לו כמה דברים מאוד מרכזיים, אני חושב הדבר הכי מרכזי שהיה לו, זה אהבת ישראל עצומה, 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 היית יכול לראות את זה, לראות את זה, זה היה מתחיל כשהיה לוחץ לך את היד, היית מרגיש בלחיצה את ה... החיוך שהיה לו שהיה מקבל אנשים, שהוא אולי יכול להתאפק היום, וכשחיינו בהתלהבות גדולה שהיה פוגש מישהו ש... אבל זה לא רק היה בתחושת הלב, גם היה לזה ביטוי מעשי. כשהוא היה מבוקר עד ערב עסוק בעם ישראל, זה היה בהתחלה, אני זוכר אותו בגרעים התורניים, אחר כך זה היה להדריך מורים וזהות, ואני לא זוכר כל הפרויקטים שהוא היה עוסק איתם, כדי להעביר ושיעורים הגדולים במכון מאיר, גם כן כל אחד יכול להיות השיעור שהם מסתובבים למאות ולאלפים, כי זו הייתה אהבת ישראל מתוך תורה. זאת אומרת, הוא יכול להסביר למה באמת צריך לאהוב כל יהודי, ולמה שווה לנסוע לכל מקצה הארץ, קצה הארץ, בשביל ללמד, בשביל להעביר את העומק של היהדות. כתוב שככל שאדם מחזק, כן, את עם ישראל, כך יש הנחתו הקדוש ברוך הוא. כך כותב המשל ישרים בביאור חלקי החסידות, פרק י"ט. המילים המפורסמות, דבר אמרו זיכרונה לברכה על הפסוק ואני באתי בדבריך שלא חזר גבריאל ונכנס לפנים לתרגוד אלא כשלימד סנגור על עם ישראל וגם על גדעון נאמר לך בכוחך זה כפי שלימד סנגור על ישראל כי אין הקדוש ברוך הוא אוהב אלא למי שאוהב את ישראל וכל מה שאדם מגדיל אהבתו לישראל גם הקדוש ברוך הוא מגדיל עליו. ואלה הם הרועים האמיתיים של ישראל, שהקדוש ברוך הוא חפץ בהם הרבה, שמוסרים עצמם על צונו, ודורשים ומשתדלים על שלומם וטובתם בכל דרכים, ועומדים תמיד בפרס, להתפלל עליהם, לבטל הגזרות הקשות, לפתוח עליהם שערי ברכה. הלמה זה דומה? לאב שאינו אוהב שום אדם יותר ממי שהוא רואה שאוהב את בניו, אהבה נאמנה. והוא דבר שהטבע העיד עליו. זה המילים, זה המילים שנכתבו על הרב אלישע. זה המילים שנכתבו על הרב אלישע, והייתה לו גם אהבת, אהבת השם ולא הפסיעת לשמה, והתקדם. והיום אנחנו נמצאים ביום פטירה ממש, בין פטירה לקבורה. צריך לדעת שזה, זה הוא היה. זה הוא היה, ואני מתפלל שיהיו לו עוד תלמידים שימשיכו את אהבת ישראל שלו, כי זה מה שהקדוש ברוך הוא צריך. אנשים שאוהבים את עם ישראל, שמסנגרים על עם ישראל, וגם פועלים 24 ימים בשבוע, 24 שעות, שעות ביום, 7 ימים בשבוע, ככה. אני יכול לספר לכם, אין ספור פעמים שפגשתי אותו פעם בשדרות, כמה פעמים, כל פעם שהייתי נוסע לאיזה מקום, היה מתקשר אליי הרב, איזה יופי, בגוש קטיף בזמנו, ממש הייתי רואה אותו, כל מקום שעם ישראל היה צריך אותו שם נמצא. ממש, אני ממש מתפלל שיהיו לו תלמידים שימשיכו את האהבה הגדולה שלו, אמן ואמן.